הסיבה המרכזית שבחרנו בכאן בינוי היא שזו חברה משפחתית. זו חברה שאת מגיעה אליה ואת מרגישה שהם רוצים לדאוג לך. הרגשנו את זה גם ברמה של השקיפות של האמינות, והכי חשוב של המקצועיות. הערך המרכזי שגרם לי לבחור בכאן בינוי זה רמת האמינות הגבוהה שלהם, הזמינות שלהם. הליווי, האוזן הקשבת, נתנו לנו להרגיש ביטחון מלא לאורך כל הדרך. כל מה שאנחנו רוצים לדעת, הם נותנים לנו את המידע בצורה מאוד מאוד אמינה. כבר עברנו מלא דירות, וכבר יש לנו ניסיון, והיה לנו חשוב לבחור בחברה באמת טובה. התמורות היו כפי שציפינו, אפילו טיפה מעבר. מדובר בבניין עם 24 דיירים, עם דעות שונות ומגוונות, כמו שיש בהרבה בניינים. הייתה לנו הרגשה לאורך כל הדרך שאנחנו הולכים יד ביד עם היזם, שאנחנו הולכים בשותפות מלאה. היינו היום בבית ובדקנו הכל היה 10. אין מה להגיד, זו החברה הכי טובה שיכולה להיות. הרגשנו שלא בונים לנו עוד איזה בניין, הרגשנו שממש בונים לנו בית.